חולין דף צדיק. אנחנו מתחילים שורה 12 מלמעלה, עומר הבחיה בר יוסף. המשנה כתבה בתחילת הפרק שגיד הנשה נוהג במוקדושים. הגמרא דנה באריכות והיא סיכמה שיש פה שני אפשרויות. אפשרות אחת שמדובר במבקרת שאין קדושת בכור עד שהוא נולד, ואיסור גיד הנשה או שהוא חל כבר קודם בהיותו שליל, או שאיסור גיד הנשה ואיסור קדושת בכור חלו ביחד. והיא באה איתי מהגמרא אמרה שהמשנה שלנו סוברת שוולדות קודשים הם לא קדושים רק בהווייתן, היינו בזמן הלידה. וכיוון שאיסור גיד נוהג בשליל כבר לפני כן, אז האיסור גיד נשאר למרות שזה מוקדושים. אומר הזה רב חייא בר יוסף, לא שנו אל הקודשים הנאכלים. רש"י כותב, חטאת ואשם בשלומים. אבל קודשים שאינן נאכלים, זאת אומרת, קורבן עולה שעולה כליל, אין איסור גיד נוהג בהם. ורבי יוחנן אמר, אחד קודשים הנאכלים, ואחד קודשים שאין נאכלים, איסור גיד נוהג בהם. זה רב חייא בר יוסף עם רבי יוחנן. עומר אף פופה ולא פליג. אין ביניהם מחלוקת. כאן להלקותו. אם הוא אכל, הוא לוקה, לא משנה אם זה קודשי מה נאכולים או לא נאכולים. הוא לוקה משום גיד הנשה. כאן להעל אותו. מה שאמרנו שלא נוהג בהם איסור גיד, זה לגבי להעלות למזבח, שמותר להעלות אותו למזבח. כפי שהגמרא תבאר לכמן, שאיסור גיד הנשה כתוב לא יאכלו בני ישראל, אבל המזבח אין עליו איסור לאכול גיד. איקנם אומר רב פופה ולא פליגי, כאן לחלצו וכאן להעלותו. לחלוץ את הגיד מתוך העבר, אין ציווי כזה. אין איסור גיד הנשה נוהג. אבל אם הוא כבר פרש מן הירך, הוא פירש ממנו, יעלו אותו על המזבח? זה לא. אז זה נגיד, אם הוא כבר פרש, איסור גיד הנשה נוהג בו ולא יעלו אותו למזבח. עד כאן שתי לישנס ברב פופה. רב נחמן בר יצחק אמר שהם כן חולקים. אז רש"י גורס בהתחלה ככה. רב נחמן בר יצחק אמר לחולצו פליגה. זאת אומרת, שמי שאומר שנוהג בו איסור גיד הנשה, יש מצווה לחלוץ אותו מן הגיד. זה לפי הלישנה השנייה. שרב פופה אמר כאן לחולצו, כאן לעל אותו, בא רב נחמן בר יצחק ואומר לחולצו פליגי. אבל לפי הלישנה הראשונה שרב פופה אמר כאן להלקותו, כאן להעל אותו, בא רב נחמן בר יצחק ואומר להעל אותו פליגי. האם מותר להעלות אותו עם הירך או לא? דתניא. והקטיר הכהן את הכל המזבחו. מה זה את הכל? לרבות העצמות והגידים והקרניים והטלפיים. יכול, אפילו פרשו מהבהמה, גם נעלה אותם. תלמוד לומר, ועשית עולותיך הבשר והדם. רק את הבשר ואת הדם. אז אי בשר ודם יכול יחלוץ גידים ועצמות, ויעלה בשר לגבי מזבח נטו. תלמוד לומר, והקטיר הכהן את הכל המזבחה. אז מצד אחד יש ריבוי, מצד שני יש מיעוט. הכיצד? מחוברים, הגידים שמחוברים, יעלו, פרשו, אפילו בראשו של מזבח ירדו, לא נעלה אותם לאש. זה ברייתא. מי זה התנא של הברייתא? ומן תנא נשמת לידי אמר, פרשו, ירדו, רבי. תדע לך רבון, אנחנו חולקים על זה. דתניא. והקטיר הכהן את הכל לרבות העצמות והגידים והקרניים והטלפיים ואפילו פרשו. לא כמו הברייתא הקודמת. מה אני מקיים ועשית עולותיך הבשר והדם? משמע שרק הדם והבשר עולים בפוקעין. שהם העלו אותם על האש והם פקעו מהחום, ירדו, נפלו למטה.
הכיצד? עיקולי בשר שעוד לא נשרף לגמרי, אתה מחזיר. ואתה מחזיר עיקולי גידים ועצמות. אבל ביחס להעלאה, נעלה את הגידים ועצמות אפילו לבד. זה תנא קמא. רבי אומר, כתוב אחד אומר, והקטיר הכהן את הכל ריבה. וכתוב אחד אומר, ועשית עולותיך הבשר והדם יעט. הכיצד? מחוברים יעלו, פירשו, אפילו בראשו של מזבח ירדו. אז הנה רואים שזה מחלוקת רבנן ורבי, מה הדין הגידים והעצמות שפירשו. עכשיו מתחילה הגמרא לבאר את הוויכוח, ומתוך זה נבוא להבין מה זה שייך לסוגיה שלנו של גיד הנושה. ורבנן, מעניינו, למה לא ללמוד כמו רבי? פסוק אחד מרבה, פסוק אחד ממעט. אז תמעט את אלה שפירשו. אומרים לך רבנן, מחוברים? לא יצריכו לריבויה. מי דדה והראשה של עולה, הראש של קורבן העולה הוא מלא עצמות ומעלים אותו. אז פשוט שאתה מחוברים מעלים. אז מה התורה באה לרבות? לכאורה היא באה לרבות גם את אלה שכבר פירשו. אז כי יצריכו לפירשו. והמיעוט בא לעיקולי מזבח, היינו שפוקעים כבר. ורבי, מחוברים לתירה, לא יצריך קרוא לריבויים. אתם צודקים רבונו, כי היא צריכה לגיד אנשי במחובר. צריך פסוק מפורש, שלמרות שגיד אנשי הוא אסור באכילה, מותר להעלות אותו למזבח. ורבונו, ממשקי ישראל, מן המותר לישראל, רבנה באמת סוברים, משקי ישראל, אומר רש"י, זה פסוק ביחזקאל, כתוב שם, עשה אחת מן הצאן מן המאתיים, ממשקי ישראל. משם למדנו, שכל דבר שאסור לישראל, לא עולה למזבח. מה עולה למזבח? המותר לישראל. אז אם כן לרבנו גידן, אשר באמת לא עולה על המזבח, אסור להעלות אותו. ורבנה, סליחה, ורבי, מה רבי יענה, מה עם משקי ישראל? זה עונה לך מיד ידעה, והחלב ודם, חלב ודם, למרות שאסור לישראל לאכול אותם, מעלים אותם על המזבח. אז לכאורה הוא הדין, גיד אנשי. אומרת הגמרא ורבונון, מצוותן בכך שיינה. עיקר הקורבן, זה הדם והחלב. לכן בהם אנחנו אומרים, למרות שהם אסורים לישראל, יעלו על המזבח, אבל גיד אנשי לא. אז הנה למדנו מכאן מחלוקת רבי ורבונו. לרבונו גיד אנשי מעלים אותו למזבח, לרבנן לא. זה אומר רב נחמן בר יצחק. אמר רב הונה, גיד אנשי של עולה חולצו לתפוח. אחרי שמעלים אותו על המזבח, הולך הכהן ומוציא, חולץ את הגיד ושם אותו על התפוח, זה המקום המרכזי שאוספים אליו את כל האפר והפסולת על גג המזבח. זאת אומרת, לא מקטיר אותו על האש. אומר רב חסדא מורה דיחה, מי כתיב על כן לא יאכל המזבח? שאתה בא לאסור על המזבח לאכול את גיד אנשי? על כן לא יאכלו בני ישראל כתיב. זאת אומרת, שרב חסדא פוסק כמו רבי, ורב הונא פוסק כמו רבונו. ורב הונא, ממשקי ישראל, מן המותר לישראל, מה שאסור לישראל, לא מעלים למזבח. מיתווה גיד אנשי של שלומי, מכבדו לאמה, הוא פותח אותו בעזרה, וכמובן לא אוכל אותו, וזורקים אותו לאמה, שם זורקים את כל הפסולת. רש"י מתפלא, מה עושים שלומים בעזור? שלומים אפשר לאכול בכל ישראל. אז אומר רש"י, או שתגרוס פה חטוס ואושו, או שנגיד שהכהנים, רוב אכילתם הייתה בעזור. ושל עולה, מעלהו. מה פירוש מעלהו? מה אליו הוא מעלה אותו על המזבח וגם מקטירו? אומרת הגמרא, לא, מעלהו וחולצו. הוא חולץ את הגיד בראש המזבח. כשאתה אמרה, מאחר שחולצו, למה מעלהו? עונה הגמרא, משום שנאמר, הקיבהו נא לפחתך. זה לא דרך ארץ להעלות למזבח ירך של בהמה שהיא מפורקת וכולה חתוכה כדי שעוד, בגלל שהוציאו ממנה את הגיד. לכן מעלים אותה שלמה, ולמעלה חולצים אותו. תניה כבוסי דרבו נגיד אנשי של שלומי מכבדו לעמה, ושל עולה חולצו לתפוח, היינו בראש המזבח. תנא נוסום, תפוח היה באמצע המזבח. פעמים היה עליו כ-300 קור של אפר. אמר רומק גוזמה,
זה לא היה כזה, לא היה מגיע לכזאת כמות. עוד משנה כתוב במסכת תמיד, השקו את התמיד בכוס של זהב. השקו אותו במים כדי שיהיה נוח להפשיט את האור שלו. אומר רב גוזמה, לא תמיד נתנו לו לשתות בכוס של זהב. מה שאומר, דלאו כוס של זהב דווקא. אומר רבה מדיברה תורה בלשון הווי. הווי הכוונה לשון של אדיוט, שלא מדוקדק. ולא שהוא מתכוון לשקר, אלא הוא לא מדקדק. דיברו נביאים לשון הווי, דיברו חכמים לשון הווי. דיברו חכמים לשון הווי, הודי אמור. שני המקרים של הגוזמה. דיברה התורה לשון הווי, ערים גדולות ובצורות בשמיים. מה זה ממש בשמיים? אלא זה נראה כמו בשמיים. דיברו נביאים לשון הווי, ותיבקע הארץ לכולם. מרוב הרעש, הנדמה כאילו נבקעה הארץ. אומר רבי צור בן נחמן יום השמואל, בשלושה מקומות דיברו חכמים לשון הווי. אלו הם תפוח, שאמרנו למעלה, גפן ופרוכת. תפוח עוד האמורות, גפן דתנן, גפן של זהב הייתה עומדת על פתחו של היכל, ומודלה על גבי כלונסות. וכל מי שהיה מתנדב גרגיר או אשכול של זהב, מביא ותולה בה. אומר רב לוזור, ברב צדוק, מעשה היה ונמנו עליה 300 כהנים לפנותה את כל הזהב שתרמו. אז זה היה לשון הווי. פרוכת דתנן רבון שמעון מגמליאל אומר משום רבי שמעון הסגן. פרוכת שהייתה מבדילה, רש"י אומר, גם בפתח ההיכל, שהגובה שלה עוד מעט נראה, וגם הפרוכת שהייתה מבדילה בין הקודש לבין קודש הקודשים. עוביית טפח, ועל 72 נירים נהרגת. נירים, רש"י אומר, ליצש, זאת אומרת המיתרים שנמתחים בנול עם ההריגה. ועל כל נימה ונימה 24 חוטים. אורכה 40 באמה ורוחבה 20 באמה. ו82 ריבו נעשית. ושתיים עושים בשנה. כל חצי שנה עושים חדש. ו300 כהנים מטבילים אותה. ה300 הזה זה גם כן לשון הווי. לא היו צריכים כל כך הרבה כהנים כדי להטביל אותה. עד כאן דף צד.